שלום, היום יום שני, י"א בכסלו, תשע"ו. בעזרת השם נלמד קצת על נושא הכרת הטוב. מה זה, למה אומרים באמת בכלל המילה הכרת הטוב? היינו צריכים לומר החזרת הטוב. עשיתי לך טובה, תחזיר לי. עשית לי טובה, אני אמצא את ההזדמנות להחזיר לך. למה קוראים לזה הכרת הטוב? אלא לא תמיד אפשר להחזיר. של ההורים שלי הביאו אותי לעולם, מה אני אביא אותם גם לעולם? כלומר, יש פעולות בחיים שזה מה שיש. אי אפשר אין תמורה כנגדם. בן אדם נתן לי פעם עזרה בכסף, לימים אני יכול להחזיר לו, זה עוד מה, זה סביר. אדם שהציל אותי, הציל את חיי. פעם סיפור קטן, הייתי במרוקו בצעירותי, הייתי מפקד בצופים. בצופים יהודים שם, דתיים. והייתי מפקד בצופים. ואחד הבחורים שאני הייתו בקשר עד עצם היום הזה, היה חניך שלי. משהו כמו בני עקיבא כזה, אבל יותר צבאי. צופים זה יותר צבאי. כן. אז עברתי אותם איזה נהר. וזה החורף היה זמן הפשרת השלגים. אז הנהר הזה היה שוצף וקוצף, ממש, בכל העוצמות. ואני עברתי אותם על אבנים, זרקנו הרבה אבנים על הנחל. ועברתי אותם, מדלג עם כל תלמיד, אני עומד באמצע, מעביר את התלמיד מגדה א' לגדה ב'. מהשפה הזאת לשפה הזאת. מעביר 1, 2, זה 20 חניכים. היה חניך מספר 13, קראו לו מישל סולטן. עד היום אני מכיר אותו, יש לו ילדים, ברוך השם, ונכדים אפילו. יותר צעיר ממני בכמה שנים, הייתי גם מעליו, אולי 2, 3. ועברתי אותו, ואז החליק על האבן שהוא הלך עליה, ואני פחדתי שהזרם ייקח אותו, משכתי אותו חזק, האבן שמתחתה היא החליקה, והלכנו שנינו עם הזרם. כל זה פשוט, נכון, כל טוב ויפה, חוץ מזה חורף. אני הייתי אולי בגיל 15 והוא בן 12. מדריך שלהם. והלכנו שנינו עם הזרם, כל זה היה לא נורא אם לא היה אחרי 30 מטר מפל. מפל סלעים, בדיוק. בסוף העולם אתה רואה פה בזה, ברוך השם. חוץ מזה שהחורף והמים היו, מה זה? קפואים. ואז אני תופס, נופלים שנינו במפל. מפל עצום, בעיר שנקראת, בעיר קיץ שנקראת מוזר. עד היום יש לי תמונות בלי נדרים, יום אחד אני אביא. תמונות של ילדותי נפלנו, ואני, תראי, בחור בן 15, חושב על הילד הזה שהוא באחריותי. עכשיו מסתבר, כל החניכים למעלה, רואים המדריך שלהם נעלם עם ילד. ואני נופל, מעמקי המים יוצא. דבר ראשון שאני מסתכל מחוץ למים, איפה הילד? פתאום אני רואה אותו, גם הוא עלה מהמים, חסכתי אליו. לקחתי אותו, וגם, אתה יודע, הזרם ממשיך אחרי המפל. התרתי איזה אבן ככה, זרקתי אותו על איזה אי כזה בתוך המים, וישבתי איתו. אחר כך כבר איכשהו חילצנו את עצמנו. עכשיו הבחור הזה באמת כל פעם שהוא פוגש אותי, אמר לי, המפקד, אתה הצלת אותי. אז מזמן היה לנו מפגש לפני 40 שנה שלא התראינו. עכשיו הבחור הזה, לא מחילה שאני מספר לעצמי, פשוט אני הזכרתי בסיפור הזה. אז מה, הוא צריך להטביע אותי עוד פעם כדי להציל אותי? מה? אין החזרת הטוב, יש רק את הכרת הטוב. להכיר כמה טוב הקדוש ברוך הוא עושה לך. ותשמע לי, אין אדם יותר מאושר מאדם שיודע להכיר טובה. גם מישהו שיודע להגיד תודה. זה בא מאותו מקום, יפה מאוד, נכון?
להגיד תודה ולהכיר טובה. להגיד תודה זה משהו יותר יומיומי. כי אתה יודע שאתה צריך להביא לו. כאילו, אתה אומר לו, שמע, אתה עשית לי תודה. נכון. אתה גם צריך להביא לך, אז קשה. אתה גם צריך להתכופף קצת, לא נעים לך תמיד להגיד, לא יכולתי להסתדר בלעדיך. אתה מבין? כלומר, זה לא קל להגיד תודה. אנחנו תמיד קשה לנו, אתה יודע. אפילו אדם אשתו עושה לו, מכינה לו, מבשלת לו. כל יום להגיד תודה זה לא דבר קל, אבל זה אחת מאבני היסוד של הקיום שלנו. להכיר טובה. להגיד תודה. לקחת ולומר תודה. ולא רק כל הזמן, רק לקחת וזהו, ולהרגיש שמישהו חייב לי. אף אחד לא חייב לך כלום. אף אחד. היית צריך היום, כל אדם בעולם צריך להסתדר בכוחות עצמו. זה שמצאת עוד מישהו שיחבס לך בגדים, תגיד תודה. מישהו שבישל לך, ודאי. שהכין לך, שעזר לך, שחינך אותך, שנתן לך תובנות, שלימד אותך דברים חשובים בחיים. ואם נגיד מישהו ירגיל אותך לזה? זה בדיוק. תראה, הכוח ההרגל עושה אותך עצוב, כי אתה חושב שהכל מגיע לך. ואם יום אחד לא ייתנו לך, תתפוצץ. בדיוק. תתפוצץ עליו וגם על עצמך. כאילו, מה, מגיע לי ולא נתנו לי, ואני זה... ואתה יושב ומתעמלל וגורר רגליים וחש עצבות. אבל אדם שרגיל להכיר טובה, הוא אדם שמח. תמיד. כי, ברוך השם, איזה נקודה שאנחנו אומרים, טוב להודות לשם וזמר לשמך. טוב להודות לשם. מה טוב בזה? טוב שככה אתה מרגיש טוב. כי אתה חושב שאתה נטוש, אף אחד לא סופר אותך, אף אחד לא שם עליך, כולם זורקים עליך, אתה לא חשוב בעיני אף אחד בעולם. אתה כן, העובדה שאתה בריא ושלם וחזק, כל זה מישהו נתן לך את כל הדברים האלה, אתה צריך להגיד עליהם תודה. וזו נקודה מאוד חשובה. הכרת הטוב עושה אנשים שמחים, עושה אנשים מלאי סיפוק, מלאי חדוות חיים. תודה לבורא העולם על כל מה שאתה נותן לי. וגם בסביבה. להתרגל, להגיד תודה. אם אתם רוצים לראות איך כמה תורה מלאה הכרת הטוב, אי אפשר לתאר את זה. יש את הקטע של משה רבנו, זה לא חקר זה. כן, משה רבנו קודם כל, באמת בראש ובראשונה, אנחנו רואים שהוא צריך לעשות את 10 המכות. 3 המכות הראשונות הן על היאור, דם צפרדע הכינים. ועל הכינים על החול, סליחה, 2 הברד על היאור, השלישית על החול. אבל משלושתם הוא כבר הייתה לו הנאה. מהיאור הוא ניצל. תיבת משה הייתה על היאור. אז נכון, לכאורה כולם שואלים, אבל זה אותם מים שהיה עליהם משה, זה לא אותם מים שהוא נמצא עכשיו עומד לעשות אותם לדם. עברו בינתיים כמעט 80 שנה, 60 שנה. נגיד היה בגיל 20 כשהוא טמן את המצרי, עד שברח למדיין. חזר בגיל 80 לפרעה. עברו 60 שנה, מה הקשר בין המים שהצילו אותו לבין המים שכרגע הוא נדרש לעשות אותם לדם? אין כמעט קשר, אבל יש קשר. הקשר הוא השחטת הנפש. לא שאני עומד לפגוע במים האלה שהצילו אותי. הנקודה היא לא המים, הנקודה היא אותי. אני אעמוד להשחית את נפשי. אם אני לא יודע להגיד תודה, אני אומר שאני מושחת בנפשי. וזה מסוכן מאוד, אתה הורס את היסודות של הנפש. אתה הורס את המידות שלך. אם אתה לא יודע להגיד תודה, סימן שאתה מקול, יש לך איזה קלקול. קלקול פנימי עמוק, שקשה מאוד להתגבר עליו. לכן כמה חשוב באמת שאדם ילמד. קמת בבוקר, שמתם לב, כל מילה ראשונה שאנחנו אומרים, מודה אני לפניך. אני חי, קמתי, מה? בריא, שלם. לא היה חס ושלום פיגוע בלילה, לא קרה כלום. צריך להודות. אנחנו תראו כמה אנחנו שומעים מסביבנו. זה הלך, זה נפצע, זה נפגע, השם ישמור. ואנחנו שלמים ובריאים. אנחנו אומרים תודה על זה.
מאוד חשוב, מאוד חשוב. ויש לנו עוד בעיה, שנגיד, היה לי פלאפון, הפלאפון הזה, בסדר? הוא אצלי, לא יודע, 4 שנים, 5 שנים, זה נראה לי מתקופת הדינוזאורים. אז נגיד אני מאבד אותו, מה... אשריך. נגיד אני מאבד אותו, מה קורה לי מיד אחרי שאני מאבד אותו? מה עובר עליי? בעס, עצוב, כעוס. האם אני יכול לחשוב ולהגיד, בואי נא, ברוך השם, תחשוב. הטלפון הזה היה אצלי 4 שנים, ואף פעם לא אמרתי תודה על זה שהוא היה בכיס, הוא היה טעון כל הזמן ולא חסר בו כלום. מכוח מה? תודה רבה על מה שהיה. אל תצטער על מה שאין. תשמח שהיה. עד החולצה הזאת נקראה לי. וואי, איזה קריזה. תודה רבה בורא העולם שזכיתי ליהנות ממנה 2-3. זה תפיסה נכונה. אבל זה לא קל. אני יודע, לא קל, יפה אמרת, ברוך השם. גם עבדת, שילמת, קנית את זה, אז אתה מצפה גם בתמורה, אתה מבין, זה לא... קיבלת תמורה, אבל על התמורה הזאת אף פעם לא אמרת תודה. רק עכשיו שאיבדת אותה, פתאום אתה מרגיש את חסרונה. כשהיא הייתה עליך, אף פעם לא אמרת, אבל ברוך השם, באמת נהניתי מהבגד הזה. מה שקורה. לא יודע אם הייתם בשבת, את השיחה של הבן שלי, השם ישמור אותה. אביאל, הוא הביא באמת 2 משלים מפציצים ביותר. הוא אומר שבתקופת הבעל שם טוב, אז איזה ילד בן 9, שרואים אותו רוקד וצוהל על הכביש. אז כולם אומרים, בטח הילד הזה קיבל איזה שריטה, איזה קביעה במוח, הוא מדבר לו לעניין. ושאלו אותו, אמרו לו, ילד, מה פתאום, מה יום יומיים, מה עובר עליך, למה אתה רוקד? הוא אומר, תשמע, האמת כל החיים שלי היו קשים. רעב, צמא, קור, בבית, אין כלום בבית, אין מה ללבוש, אין מה לאכול, עוני, מחסור. אין מדרגות. מה? אז הוא אומר לעצמו, אבל היום החלטתי שברוך השם להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, סוף סוף עם כל המחסור הזה, אני חי ובריא ושלם, ועל זה צריך להודות. פעם הודיתי לו על כל השנים האלה, כלום. לכן היום החלטתי שאני פורע לו את כל החוב הזה, 9 שנים, אני רוקד וצועד. ועוד אמר, מעשה באיזה רב במעלות, כל רבי... הרב מאיר בזק, יש את הספר שלו פה. רבי מאיר בזק, איפה הספר שלו? פה, בצל ידיך. תראה לי חמוד, תראה לי יפה מאוד. הילד של רקד, הוא היה אתיופי, נכון? באוקראינה קשה למצוא אתיופים בימים ההם. האמת שלמדתי בישיבה במירון, בגלל זה אני מכיר. אתה מכיר אותו? לא מכיר אותו, מכיר את הבן שלו. בן והבת שלו. בצל ידיך. כן, כתב לך. בן של הבת שהיה מעלה במירון. זה הילד שנהרג? לא, ילד מעליו נהרג. מה? הם היו 5 ילדים. 2 בנות סליחה, 4. 2 בנות, 2 בנים. 2 בנות, בן ועוד בת. טוב, אז זה באמת בספר בצל ידיך של הרב מאיר בזק, שנפטר לו, ואחד הילדים נהרג בתאונת, עמד בטרמפיאדה ועבר איזה מסעית והרגה אותו. הוא אומר שאבא הזה שכתב את הספר הזה, הרב מאיר בזק עצמו, היה בעצבות אינסופית כמעט שלא ראה אור בקצה המנהרה. והנה יום אחד הוא קורא בזכת העלוני, הזמינו אותו לאיזה שבת חתן. כמה חודשים אחרי האסון שקרה לו. ובאמת יש לו זמן לשבת חתן, לא בדיוק התחבר עם השמחה. פה שכולם שמחים חתן וכלה, פיוטים, שירים, אוכל, והוא לא הצליח ממש להרגיש חלק מהשמחה הזאת. כי היה שקוע ביגון שלו ובעצבות שלו. זה אומר, באותה שבת מצא איזה אלון, שבו מסופר לזה כפר במרוקו. היו יהודים
שהיה שנת בצורת קשה מאוד, היה ירד גשם שנה שלמה. היו בכאב עצום, התפללו, צמו, עשו תיקונים ולימוד ולא עזר. אז איכשהו הרב של הקהילה הציע, אומר להם, רבותיי, אנחנו מתבחיינים, נכון, קשה לנו ששנת בצורת. אבל כל השנים האלה שהיה לנו אוכל וסבא, חיים ושלום וטובה וברכה, אמרנו תודה. היינו כפויי טובה, אכלנו ושתינו וספגנו את הכל אל תוכנו, בלי שאף פעם לא אמרנו מילה טובה על זה. לכן השבוע נארגן סעודת מצווה. הסעודת מצווה הזאת להגיד לקדוש ברוך הוא, אמנם השנה קצת רזה וענייה וכחושה ושחונה, אבל תודה רבה על 40-50 שנה שחיינו בשפע ובשבע. מה, זה דבר קטן? הוא אומר, באמת החליטו לפתוח שולחן. פתחו שולחן מכל טוב הארץ ופיוטים, זאת אומרת, באמצע ההילולה, באמצע השמחה, השמיים התקדרו וירדו גשמי ברכה. שזה כתוצאה תכיר טובה. אם אתה כל הזמן רק רוצה לקחת ומגיע לי, ודאי שאף פעם לא תהנה. אבל ביום שאתה אומר, מה, לא מגיע לי כלום, ותראה כמה הקדוש ברוך הוא נותן לי. אז אתה כביכול, אתה יוצר מציאות שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך יותר. כי מה קורה? אם אתה כל הזמן מתלונן, הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, כמה שאני נותן לו, הוא בוכה ומתלונן, אז אני באמת אתן לו סיבה לבכות. אז אני אקח ממנו את הדברים. אבל אני אקח בן אדם שאין לו כלום, וכל הזמן אומר תודה, אז כביכול נותן חשק לקדוש ברוך הוא, להודות, לתת לו על מה להודות. וזה... זה כמו שהשם ויכול לי, מישהו משפחה שהתחיל להתפלל כאילו להשם, התחיל להתפלל להשם, מתקרב אליו. להגיד לצורך, חס וחלילה, ההורים שלי בריאים, הכל יפה, אז לאחים, נגיד אחי פתאום יש לו, אני מתפלל להשם, כאילו נותן לאחי לא לצורך העניין, והשם כאילו אומר לו מחלה בבית חולים, אז אני אתפלל, כאילו מתחיל להתקרב להשם, ולא יודע לפעמים השם מביא את המכה לקרוב משפחה שתתקרב אליו. שזה בעצם, יפה מאוד. מאוד יפה, אתה ממש דוגמה נפלאה. אבל אז יש מושג שנקרא תנו עוז לאלוקים. מה זה תנו עוז לאלוקים? הקדוש ברוך הוא צריך את הכוח שלו. הוא לא צריך שנעלל אותו, הוא כבר אמור לו מספיק. איך הסברת את זה? הקדוש ברוך הוא לא צריך שנעלל אותו. הוא גדול גם בלי שנגדל. כן, אז מה זה תנו עוז לאלוהים? כי יכול אני שלמה קטן נותן לו כוח, ואני בכלל זבוב קצוץ כנפיים. אלא אני בעצם נותן לו את ההזדמנות להיטיב עם העולם. איך? בזה שאני מודה לו. אם אני מודה לו, זה כביכול, בוא ניקח סתם בן ואבא, יותר פשוט. הילד הזה, אתה נותן לו ונותן לו, כל היום רק בועט בך. אתה לא נותן לי כלום, ואתה זה, אז אתה אומר לו, אתה יודע מה? עכשיו באמת אני לא אתן לך כלום, שבאמת תהיה לך על מלא, שהבכי שלך יהיה אמיתי. כמו המשל הזה בשמירה של האבא שתמיד שומר על הבן שלו, ואז הוא בא וזה עם המלאק. שבעצם הכלב בא ונשך אותו, משהו כזה. אתה ערבבת בין שני סיפורים, אז אומרים על המלאק, בעצם אשר ככה בדרך, ויזנה בך כל הנחש עלים אחריך ותעיה ויגיע ולא ירא אלוקים. אומר, משל לאדם שאבא שלו החזיק אותו על הכתפיים. אבא שלו החזיק אותו על הכתפיים, אבא שלו הלך על הנהרות, קוצים, בוץ, והילד למעלה, על הסוס, כמו שאומרים. פתאום ראה איזה אנשים עוברים, אומר להם, חבר'ה, איפה אבא שלי? אבא שלו אומר, מה זה? איפה אבא שלך? לקח אותו, זרק אותו על הרצפה. איי, אתה... כל הדרך סחבתי אותך ואתה עוד מעז לשאול איפה אני? עכשיו תדע איפה אני, כשאתה בבוץ. אותו דבר כשהקדוש ברוך הוא כל הזמן נושא אותך ואתה צריך לשאול איפה בכלל אלוקים, מי זה אלוקים, מה מו? אז הוא זורק אותך מעל, הוא אומר לך, תשמע, אתה אומר שאני לא פה, אז אני באמת לא אהיה פה בשבילך. כלומר, כשאנחנו כפויי טובה, אנחנו גורמים שהקדוש ברוך הוא באמת יבעט בנו. אבל מצד שני,
אם אין לי, ואני תמיד אומר תודה, הקדוש ברוך הוא אומר, בוא'נה, אולי הגיע הזמן שתהיה לו סיבה טובה להגיד תודה. אז הוא ישפיע עליי דברים טובים כדי שאני אמשיך להגיד תודה. זה תנועוז לאלוקים, כביכול אתה נותן לו את הסיבות להשפיע טוב על העולם. זה תנועוז לאלוקים. לא שחסר לו משהו, אלא אתה מגדיל לו את ההזדמנויות להוסיף טוב על העולם. זה הכרת הטוב. רבותיי, אין מסכת בכורות, דף ה'. שמעתם על מסכת בכורות, יעקב? עוד לא? עוד לא. טוב שבאת לשיעור הזה. מעניין עם כל אלה שנמצאים בחוץ יודעים איפה מסכת בכורות. אבל בעזרת השם, השם יאיר את עיניהם להבין כמה התורה חשובה. הגמרא שואלת, למה יש פטר חמור? מצוות, מה זה מצוות פטר חמור? אתם יודעים? בן אדם שנולד לו זכר בעדר של החמורים שלו, האתון ילדה זכר בכור, עושים לו פדיון פטר חמור. אני זוכר את המתמונות מהמשרד של הרב. אני זכיתי, ברוך השם, לפני 14 שנה, אני עשיתי את המצווה הזאת לכל העמק בבית שאן. הזדמן. מה? מה, לכהנים כאילו זה או שזה... כן, החמור הזה שנולד, בכור הוא שייך לכהן. שמי החמור של אחד מהמושב? בחמדת. איזה משפחה שנקראת משפחת מעוז. אני האמת, ככה למען הגילוי הנאות, קניתי במושב דלתון שליד מירון, איפה שרבי שמעון בר יוחאי, קניתי אתון. יש לי עד היום מסמך. רק שאתונות ממליטות רוב הזמן אתונות. אתון ממליטה אתון. מתוך 10 המלטות, רק אחד יהיה זכר. עכשיו צריך שהזכר... וצריך שיצא ראשון. לכן זו מצווה מאוד נדירה. דבר שני, אם האתון הוא שייך לגויים, אז הוא פטור. אי אפשר לעשות פדיון. אם האתון שייך לכהן, פטור. אם האתון שייך ללוי, פטור. מי היהודים היום שמגדלים אתונות? סבתא שלי ובן דוד שלה. שגדול במכינה. שגדול במכינה. כן, באמת אין בעולם אתונות. מה? זה היה כלי תחבורה ראשי בעולם. במרוקו גם יש... היום זה הולך ומתמעט, חוץ מכמה בדואים פה. ואנחנו, שיש לנו עוד כמה חמורים. ואם האתון ממליטה זכר ראשון, צריך לעשות לו פדיון. מביאים כהן, מצווה נדירה מאוד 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 ויקרה מאוד. על פי הקבלה, המקובלים מחזיקים מאוד מאוד מהמצווה, מתקנת מאוד את הנשמה. אז אני לפני זה 20 שנה נסעתי לדלתון, אצל איזה יהודי, קוראים לו שאול אטיאס. קניתי ממנו אתון. אטיאס או עטיה? אטיאס או עטיה? עטיה, לא זוכר כבר, 20 שנה. יש לי את המסמך, אם אתה רוצה להוציא לך אותו, יש לי אותו מתויק בתיקיות שלי במשרד. מאפה של מורה טריפוטיים שם. קניתי ממנו אתון, ואמרתי לו, תשמע, כל פעם שתלד, אם תלד זכר, הזכר יהיה שלי. ואם תלד נקבה, הנקבה הזאת תהיה שלי, עד שהיא תלד זכר. 20 שנה ועוד לא זכיתי. אתה יודע כבר כמה יש? נולדו כבר איזה 10 אתונות מאז. כל 3 שנים. הבא אמור להיות זכר. זה מאוד נדיר שיוולד זכר. 1-10 זה אומר כמה זה נדיר, זה משהו... זה 1-10. זה כמעט 10% סיכוי. מאוד בקשה. אחרי, טוב, אוקיי, הסיפור הזה של מושב דלתון נשכח ממני. עברו איזה 6 שנים. התקשרו אליי מחמדת. פעם הייתי גם מלווה את חמדת. לא, עוד לא הייתה לי המכינה. הייתי גם הרב שלהם גם. שואלים אותי שאלות בהלכה. אימצו אותי. היה שם משופע או שם מכינה? מה? היה שם מכינה, לא? היה שם מכינה, אז עוד לא... 81. אולי בשנה הראשונה שלה משהו. הם איזה 2 לפנינו, לא 3 שנים לפנינו. בשנת 2001,
סמך א', התקשרו אליי. הרב, נולד לנו זכר בעדר, אנחנו רוצים לשאול איך עושים פדיון. אמרתי להם, מה? סליחה, אתם לא חכו לי, אני מגיע. הגעתי לשם, ראיתי באמת חמור העיר קטן במתיקות. חיבקתי אותו 2 חיבוקים, וכפה סתם, ואמרתי להם, רבותיי, הזדמנה לידכם מצווה נדירה שאין כדוגמתה בעולם. אל תעשו את זה בחיק היישוב 10 משפחות. חבל, אפשר לזכות 10,000 משפחות. תנו לי אותו. אני אעשה מזה עניין. זה עסקים. לא, אתה יודע, אפשר לעשות הרבה עסקים. אתה יודע שיהודי התקשר אליי מבית שמש, אומר לי, קח 30,000 שקל, תן לי את החמור. כן. כן, קח אותה, מתנה ממני, תן לי את החמור. אני אעשה את המצווה. מה זה פרה אדומה? כמו מצווה נדירה, אני אומר לך, בן אדם מרים לי טלפון. הוא אומר לי, קח 30,000 שקל, עכשיו אני מביא לך אותם. תן לי את החמור. מה זה 30,000 שקל בשבילך? אמרתי לו, אדוני, א', זה לא שלי. זה שלא מעניין כל אחד, דבר שלא שלי, זה... איך פרסמת את זה ככה שהגיע עד לבית שמש? אתה, רבותיי, תחזיקו את הכיסאות שלא תיפלו. זה גלי צהל, כל העיתונים בארץ. דרך אגב, הצילום שיש לי במשרד, עיתון מעריב. מה זה? גלי צהל, כל שמראים את רדיו, ה- כל רגע, רדיו פה, רדיו שם. אני הייתי מרואיין כל המדינה. ערב חדש. ראיינו אותי, מה זה המצווה הזאת? ופרסמנו, גם ברדיו פרסמנו את המצווה. מי שרוצה לזכות במצוות פתי חמור, שיבוא לבית שאן ביום כך וכך, באצטדיון העירוני. ולקחנו את החמור הקטן הזה, שמנו אותו בעגלול, אתם יודעים מה זה עגלול? כמו של הלולים של התינוקות, הלבשנו אותו בגדים, משי וארגמן, אנשים היו שמות עליו תכשיטים, שלחו לנו מפולגת גרביים. זה פולגת. המפעל של גרביים. זה קצת מוגזם, לא? לא, שמע, מצווה גדולה. מצווה. שאנשים ישימו עליו את התכשיט. מה עושים במצווה? אנשים לא עובדים את החמורים. מכבדים את המצווה, מה? רגע, אתה רוצה לקנות עכשיו תפילין, מה תקנה? את הבררה? אתה קונה, אתה הכי טוב, מה, מהודר. זה לי וענווהו, התנאה בפניו במצוות. אנחנו, אתה יודע מה היה לנו? מכונית של מוזיקה, כמו של הכנסת ספר תורה. כל העיר בית שאן והמושבים הולכים אחריה ורוקדים, כמו הכנסת ספר תורה. הגענו לאצטדיון של בית שאן, רבותיי, לא ידעתי איזה הפקה. הנה, מה זה, אתה מוצא? אני לא נמצא שם. מצוות פתי חמור? זה כיכר השבת. תראה מה זה. זה נדיר אז. טוב, הרב זוהר. בקיצור, עשינו מזה באמת עניין עצום. אני זוכר, הגיע הרב לאו, זה היה הרב הראשי לישראל. אומר לי, אני רוצה לשלם לך שתכניס אותי שותף במצווה. הוציא צ'ק, נתן לי דברים מדהימים. עכשיו, אחרי זה צריך לעשות סעודת מצווה. הכסף של אז הכנו שקיות, כל אחד שילם בכניסה לאצטדיון 10 שקלים, זה 7,000 איש, וואלה. זה 70,000 שקל, אבל עשינו להם שקיות שעולות אולי משהו מחמניה ופרי ודברים. אז הוא בראש העיר, אז קראו לו פיני קבלו, ראש העיר של בית שאן. הוא אומר לי, אתה יודע שאני הבאתי לאצטדיון את אתניקס. מה זה אתניקס? להקת אתניקס. הוא אומר, הגיעו 500 איש, אתה הבאת חמור. הגיעת 7,000 איש, איך עשית את זה? לא השגרתי. איך יכול להיות, אומר לי, אתניקס מפורסמים בינלאומיים, הגיעו רק 500 איש לאצטדיון.
תאב את החמור קטן, את 7,000. איך זה? מה הסוד שלך אומר לי? מה עשית כאילו? מה, שמת את החמור ו... ואז הבאנו כהן שיפדה אותו. מי היה הכהן? הרב אלון כהן של היום. כן, היה גר. חיפשנו, היה צריך לבוא הרב דוב כהן קוק מטבריה, היה חולה, לא הלחם אותו יום, לא בא. אז חיפשנו מהר, הגיע הרב אלון כהן. במקרה הכינו אותי מראש. הוא לא היה עובד פה, לא הייתה מכינה בכלל, אז סתם הכרתי אותו כמורה בבית ספר. הבאנו אותו וקנינו כבש, וחמור תפדה בסה, עשינו פדיון, מסרנו את הכבש לכהן, והכהן החזיר לנו את האתון, את החמור, וזה קיימנו את המצווה. הבאנו שם מערכת הגברה, 7,000 איש, מכבי אש, מגן דוד, משטרה, פרשים. אני נבהלתי מעצמי שעשינו דבר כזה, הפקה כל כך... בואו נחזור למצוות פטר. למה עושים פטר חמור? למה אין פטר גמל ואין פטר סוס? למה פטר חמור? הוא עזר משהו ביציאת מצרים, גם לכלבים. יפה מאוד. הנה, אומרת הגמרא, אני נמצא במסכת בכורות, דבר, מה ישנה? חמור, אין פטר סוסים ואין פטר גמלים. אלא אומרת כי החמור יש לנו כלפיו הכרת הטוב. הוא שלקח את כספה וזהבה של מצרים, איתנו על החמורים. אחר כן יצאו ברכוש גדול, יצאנו על מה שמנו את הרכוש הזה? זה הלך חמורים. הכרת הטוב. אבל החמור הזה שאני עשיתי לפני 14 שנה, זה לא החמור שיצא ממצרים, אלא זה שייך למי? לאדם. הכרת הטוב, שלא תשחט הנפש שלי. הבנתם את הנקודה? ועוד כשיצאו ממצרים כתוב, בכל בית ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הכלבים לא נבחו. בזמן כתוב, כל נבלה בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. כי הכרת הטוב על זה שהכלב שתק ביציאת מצרים, לא חרץ כלב לשונו, אנחנו כתמורה נותנים לו את כל הנבלות לכלבים. הכרת הטוב. שאלה. יש את המקום הזה של דוד המלך, שהוא מכיר טובה לחנון, מלך בני עמון. הוא שולח בעצם שליחים לנחם אותו על זה שאבא שלו מת. כי אבא שלו עזר לו שהוא היה... שדוד ברח לפני שאול. ואז כאילו דוד מאוד מאוד השתגע מזה שבעצם הוא בא בעצם להכיר לו טובה. ואז גדולי המלכות בעצם, החכמים של דוד, הגיעו אליו והוא בעצם קיצץ להם חצי מהזקן. וזה כאילו היה מבחינת דוד המלך הסוף, האי הכרת הטוב הזאת. יש בזה מין הזה או לא? אז לאן הגעת לזה שאלה? לא הבנתי את ה... האם יש בזה מין הכרת הטוב? בזה שדוד המלך בעצם ראה שהוא לא יודע לבוא ולהעריך את ההכרה הטובה. בגלל זה גם דוד המלך יוצא למלחמה נגד בני עמון. כן, אז זה שמה זה... כן, אפשר לומר שיש בזה... הגדלות בעצם של דוד המלך הוא בתור... נכון. טובה. הגמרא במסכת שבת דף פ"ח מספרת שמשה רבנו עלה למרום להוריד את התורה. אז ביקשו המלאכים לפגוע בו. מה בין אנוש ותדעו? יש את הפסוקים האלה, לא? מה בין אנוש ותדעהו ובין אדם... מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו, ותחסרהו מעט מאלוקים וכבוד והדר תעתרו. תמשילהו במעשדיך כל שתה תחת רגליו. איפה זה כתוב? תהילים פרק. לא זוכר, זה היה... יפה מאוד, ח' חזק. לא, באמת זה היה לבגרות. פרק ח'. אני לא זוכר, זה היה לי משהו לבגרות. רוצה לבדוק לשם שלי. אבל אני מאמין לך. ויש את האנשים לא מאמין. אל תאמין. למה להאמין? למה? אתה פראייר. שקרן כרוני, מה אתה פראייר? הנה, פסוק, הנה. בכבוד. תקרא לו חמוד. מה אנוש כי תזכרנו? ובן אדם? אמן. הוא לא יודע לקרוא, לא צריך. אני עדיין לא מאמין. קיבל לך טוב. זה זכור עכשיו. מה שייך אמן? איפה זה? מה אנוש כי תזכרנו? ובן אדם? בן אדם כי... ותחסרנו מעט מאלוקים בכבוד והדר. מה שאמרתי? בדיוק.
אז הוא אומר שמשה עלה למרום, המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? מה אתה שלח לנו את ה... אנחנו התורה שייכת לנו, למה לתת להם? אתה מהם יקרקסו אותה, יקראו אותה ויחרטטו אותה, תשאיר אותה. תן אותך על השמיים. מה אתה נותן אותה בני אדם? בני אדם מושחתים, רעים, קשים, אכזרים, הכל. מה אתה נותן להם? אז הקדוש ברוך הוא יראה להם את קלסתר פניו של משה רבנו דומה למי? הקדוש ברוך הוא. יראה להם כאילו שמשה רבנו דומה לאברהם אבינו. כך אומר המדרש, אומר להם, מה, אתם מתביישים? לא אצלו אכלתם 3 שאים כמחסולת לו 7 עוגות. והשאלה שלי באמת, מה חסר לפניו של משה רבנו? משה רבנו היה יפה תואר. למה להחליף את פניו ופניו של אברהם אבינו? השאלה אם הכרת הטוב? הכרת הטוב. הוא עשה לכם טוב. אברהם אבינו האכיל אתכם ויש... למרות שהוא לא באמת האכיל אותה... למרות שהם לא אוכלים, אבל התארחתם אצלו, קיבל אתכם יפה. שחט 3 עגלים כדי לתת לכם לשון עם חרדל. קצת הכרת הטוב. זה דבר נפלא מאוד באמת. הגמרא מסכת שבת, דף י' אומרת, הנותן פת לילד, יספר את זה לאמו. מה זאת אומרת? אתה נותן, ילד עבר אצלך ליד בבית, ילד אני כאילו. נתת לו פרוסה, נתת לו סנדוויץ'. אז אומרת הגמרא, טוב לומר את זה לאמו. למה? לא יודעת איך הילד שלה תמיד צבע. אלא צריכה לדעת שמישהו עומד מאחורי זה. גם לא ידע. למה? גם ילד עני. כאן לכאורה צריך לעשות הכל בסתר, נכון? זה מה כן, שאמרתי אבל... נכון, יפה מאוד. אבל אם את דואגת. לא דואגת, היא תישאר כפויה טובה. הילד שלה כל הזמן שבע, מבלי שהיא נתנה לו כלום. אז היא מבינה שמגיעה לה כל המצב. לא? תגיד לה, גברת, יודעת שהילד שלך עבר, ונתתי לו. מה זה גורם? זה גורם שהיא תכיר טובה. מה זה? תקבל, ולא, אף פעם לא תגיד, תזכו למצוות, תודה רבה, תבורכו. מה, מישהו חייב לך משהו? אז אם אתה מביא למישהו קבוע צדקה וזה, והוא יודע שזה אתה מביא לו, והוא לא מוכר תודה, הוא כבר מרגיש שזה הרגל, להפסיק? לא להפסיק. את המצווה שלך אתה צריך לעשות. אבל תגיד לו דבר. הוא נשחט לו הנפש. הרב, מחילה, אני גם לא מבין את הדוגמה הזאת, כי בעיה שבעצם אתה אומר לאמא, מה שיוצא מזה זה בעצם שהאמא יש לה צער עצום מזה, שהיא יודעת שהיא לא יכולה לפרנס את הבן שלה, זה נוראי לאמא שהיא לא יודעת שהיא יכולה לפרנס את הבן שלה, או לאבא. כן, אבל היא בסוף תחיה עם תחושה שאתה יודע, הכל מסתדר, הכל טוב. היא צריכה להבין שמישהו עומד מאחורי הסובה של בנה. זה חשוב מאוד, מישהו עומד מאחורי זה. מתי בסתר יכפה אב וכל מיני דוגמאות אחרות שכל הרעיון של לתת בסתר. פתאום אתה אומר את זה בעצם, זה נשמע כזה מוזר. כן, אני ההפך, אתה מחזק עוד יותר מה שאני אומר. למה מחילה? למה? כי בעצם אתה טוען טענה חזקה ביותר שאומרת, שמע, אתה עושה מצווה, מה אתה עושה בסתר, מה אתה הולך לפרסם? שופוני אנס, הלו, שלמה זולוס נתן פרוסה לדוד בן שמעון. ובכל זאת הגמרא אומרת, ולמרות זאת, עדיף שתגלה את המצוות שיש להם ערך הרבה יותר גדול כשהם בסתר, כדי שהאישה הזאת לא תהיה כפויה טובה. הבנתי עכשיו את ה... כלומר, חיזקתי את זה מהצד השני. מה למרות שזה באמת, יש בזה טעם לפגם לפרסם מה שאתה עושה. אתה עשית, תשתוק. אבל פה טוב לומר את זה כדי שהאישה תדע שמישהו עומד להכרת הטוב. חנך את עצמה וכמובן את הילד שלה. אף אחד לא חייב לך כלום, אדוני. נתנו לך, תגיד תודה. חזק, נכון? זה כל כך מסתדר לי, אבל... אבל זה לא... למה? אתה בשיטה של אהרון. כן, אבל לימדו אותי בסתר, מתן בסתר, לי לא, מה אני אגיד. גם זה לא נעים, לא נעים לבוא להגיד. אם אני מתן אתן בסתר זה תמיד. תן לעניים בסתר, תן לזה, ובאמת מה אתה הרב?
היינו נותנים לעמותה שנתן לצורך לתת, זה בסדר. מצוין. לא צריך להגיד לתת, אבל אם נותן הנה, בהלכות צדקה. ספציפי. הלכות צדקה היא באמת, ככל שאתה נותן, מבלי שידעו מי אתה, הצדקה היא יותר גבוהה. ובכל זאת, כשמדובר בילד שצריך לחנך אותו להכרת הטוב, כשתפגש את אמא שלו מדי פעם, תגיד לה, גבירתי, את יודעת, הוא יהיה אצלי, או שתשים לו קצת פירורים על הראש. ככה אומרת הגמרא. מהפרוסה. אבל תן לו וישאל לך, אתה יודע, בכוונה תזרוק לו כמה פעמים. אם מגיע הביתה, אמא שלו תגיד לו, מה יש לך פה? פסטרמה, פה חרדל ופה לפעמים עם קטשופ. תסתכל עליי ככה. לא, צד שני, אתה מבין? אז שני לאזן. אז כן, אז הוא יגיד לו, מה יש לך על הראש? הייתי אצל השכנה, גברת זה, ונתנה לי. צגה, גברת צגה. ואז אתה מגדיל אצלה את הכרת הטוב. אבל לעניין צדקה באמת, ככל שאתה מסתיר את הצדקה שלך, זה הרבה יותר גדול. יש כאן הגמרא אומרת, גם השולחן ערוך, 8 מעלות בצדקה. מה אומר משהו כזה? מה? זה היה בבגרות שאנשים... למדתם את זה בטח בבגרות. זה הכי טוב בלי לדעת למי אתה נותן יפה מאוד. יש יותר גדול מזה, לא? מלמד פרנסה, הרמב"ם אומר. לתת עבודה, כן. כן, זה הלכות צדקה, הנה, רשמ"ז, רשמ"ח. לא תוצרת הארץ. יש באמת המון. סתם עשינו בגרות, יכולים ללמוד את זה פשוט. הנה. למרות שאני לא יודע ללמוד את זה. 8 מעלות יש בצדקה, אני בסימן רמ"ט ביורה דעה. זו למעלה מזו, הגדולה שאין למעלה ממנה, המחזיק ביד ישראל עני, ונותן לו מתנה. או נותן לו לעבוד, נותן לו שותפות, שלא יתבייש. פחות מזה נותן צדקה לעני ולא יודע למי נתן, ואני לא יודע ממי קיבל. שזה ממש סתר אמיתי. כן. ואחר כך אני יודע ממי קיבל, והעשיר לא יודע למי נתן, וכו'. עד שבסוף, מה שהגיע, הצדקה שאתה נותן לבן אדם ורואה אותך, הוא מתבייש קצת. לצערנו לא כולם מתביישים, מרוב שהם מכורים אבל היום באמת אין מצווה צדק לאלה שברחוב ככה, נכון? צריך לתת למי שאתה יודע שבמחסור. מי שמחסור, מי שבעצם עושה ככה ברחוב. צריך לתת לו משהו, אסור להתעלם. אגרות, כל המעלים עינו מן הצדקה, אסור להעלים עין. תן לו משהו קטן, אתה חושב אפילו קצת דפוק. אבל רובם משקרים, תן לו שקלון. הרב, רובם משקרים. לא רובם. תבוא לירושלים, אתה יכול לראות אותם פתאום הרב, עולים בכותל הרב יש לך שם אחד? מחליפים בגדים, אתה רואה אותם פתאום זה. הרב, יש לך אחד, אני אומר לך, כן, בכותל יש אחד עם הרבה בגד. זה מגעיל. יש הרבה רמאים בזה, אין ספק. בכותל יש לך אחד עם בגד. יש כאלה גם לסמים, כאילו, רוצים לסמים. אני צריך לנסיעות אוטובוס. זה אסור גם לתת. מישהו לרב. זה אסור לתת. אתה רואה עיניים שלו אדומות, אתה רואה הוא כנראה מזריק או משהו, אתה רואה כולו... כולו, אסור לתת לו, זה לפני עיוור לא תיתן מכשול, מה, אתה מכשיל אותו. כלומר, זה בזה שאתה נותן לו, אתה מגדיל את המוטיבציה להמשיך להסתמם. אתה לא יודע אם אתה ספק, אם אתה בספק, אתה לא תביא. לא כדאי, בספק לא נותנים. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום